זאת תמונת מצב. כן. היועץ הזמין אותנו ב7:30 בערב, ועוד לפני כן ייתכן והוא יעשה איזשהו תדרוך. זאת אומרת שאנחנו מבינים, הרי כל הסיפור הזה נועד כדי שהנאשם או הנאשמים לעתיד לא ישמעו את השורה התחתונה, לא יקבלו את ההחלטה מאיתנו העיתונאים, ולכן זה עניין של להערכתי דקות שבהן יתקשרו מלשכת היועץ המשפטי לממשלה או מפרקליטות מיסוי וכלכלה מחוז תל אביב אל שורת הפרקליטים, גם של נתניהו, גם של נוני מוזס, גם של שאול אלוביץ', גם של זאב רובינשטיין, ויאמרו להם מה השורה התחתונה. להבנתנו, או לא להבנתנו, אתה בפתח התוכנית אמרת, הצבת סימן שאלה, האם בסוף התוכנית שלך על הקיר מאחור יהיה כתוב מדינת ישראל נגד בנימין נתניהו? אין שאלה. כתב אישום יוגש כנגד ראש הממשלה. השאלה היא האם יש אישום בשוחד. יש אישום בשוחד להבנתנו, ואני אומר את זה בזהירות המתבקשת, משום שאנחנו לא שמענו ולא קיבלנו את השורה התחתונה. להבנתנו, נתניהו צפוי להיות מואשם בשוחד, אין הודעה רשמית, וייתכן גם ויש איזשהו מרווח של טעות, אולי שינוי של הרגע האחרון, אנחנו לא מכירים כזה. דנה, ראש הממשלה מתכוון כשעה אחרי הודעתו או הצהרתו של היועץ המשפטי לממשלה, דוקטור מנדלבליט, לעשות דברים משלו. מה בעצם יכול ראש הממשלה עוד לומר כאשר הוא יקבל את התיקים עליו? אתה עוד תשמע, מכיוון שאם מסתכלים על ההתנהלות של ראש הממשלה לאורך כל השנים, כשהוא היה התמודד עם המערכת המשפטית, המטרה שלו היא לקחת את האירוע המשפטי ולהעביר אותו לזירה הציבורית, שם הוא יכול לשלוט בשיח. לאורך כל שלוש השנים האלה שהתנהלה החקירה, יותר משלוש שנים, ראינו איך זה התחיל בזה שלא יהיה כלום, ואחר כך זה התחיל בהתקפות שזה השמאל והתקשורת, ואחר כך המשטרה והשייך, והגיע בסופו של דבר ליועץ המשפטי לממשלה. ונדמה לי שבנימין נתניהו פנה עכשיו לשלב הבא, והשלב הבא זה הדיון על החסינות, והוא ירצה לבסס את הטענה שנעשה לו, שזה בחוסר תום לב ושיש כאן אכיפה בררנית, ולמייצר סנטימנט ציבורי מאחוריו. צריך לזכור, ראש הממשלה עומד בפני מערכת בחירות, והוא צריך את הציבור שם. אני רוצה להזכיר לך משפט שאמר מישהו אחר, חבר שלו בארצות הברית, אחד, דונלד טראמפ, אמר, גם אם אני אעמוד בשדרה החמישית ואני אירה במישהו, עדיין יבחרו בי. נתניהו צריך לייצר את המגבלה כאן בישראל. רוצה, תודה רבה דנה, אני רוצה להציג פה את השניים שהצטרפו אלינו, את אמנון אברמוביץ' ואת עמית סגל. עמית ואמנון, דברו איתי בבקשה על מה שאני חושב, אנחנו נשתמש כנראה הרבה מאוד הערב במונח דרמה, דרמטי וכדומה, אבל אין ספק שזהו אחד מרגעי השיא, אם לא הרגע, בקריירה של אביחי מנדלבליט. אני לא בטוח שהוא אגב רצה להגיע לרגע. בטוח שלא. כן, תראה, בוא נגיד ככה, כשאביחי מנדלבליט רצה מאוד תפקיד היועץ המשפטי לממשלה, ורצה שראש הממשלה דאז, וגם היום בנימין נתניהו יבחר בו לתפקיד, הוא ודאי לא הוא ולא הוא העלו על דעתם את התסריט הזה. אבל הסיפור הערב, איך נאמר בפרפרזה על אירוע אחר, זה לא הסוף, אבל זה אולי סוף ההתחלה. כי עיקרו של המהלך המשפטי עדיין לפנינו. אני רוצה להזכיר לך מאיפה התחלנו. התחלנו, נדמה לי, בדיווח של אמנון אברמוביץ' ביוני 2016, שאומר שאכן יש בדיקה בעניינו של בנימין נתניהו במשרד היועץ המשפטי לממשלה. זה היה לפני 3.5 שנים. עד שהמשפט יתחיל, זה נשמע שם נתון מדהים, אבל זו האמת, יכולות לעבור עוד 1.5 שנים. גם בלי בחירות, עד שיהיה יוגש בכנסת, ועד שהכנסת תדון ותהיה בכלל ועדת כנסת, לא רואו איזו כנסת זאת תהיה, והדיונים יתארכו ויתארכו, ואז הוא במליאה, ואז בגץ, וכן הלאה וכן הלאה, אנחנו יכולים למצוא את עצמנו בערך בעוד 1.5 שנים לתחילת שלב ההוכחות. זה לוח זמנים שהוא, נגיד את זה ככה, הוא סכנה ברורה, אך עדיין לא מיידית מבחינתו של נתניהו. איפה הסכנה הברורה? וכאן אני קצת חולק על דנה. אני חושב שזה לא כאשר יענו אותו כן ירבה וכן יפרוץ בהכרח. מבחינה פוליטית, נתניהו ניצח ניצחון די מרשים בבחירות אפריל עם 35 מנדטים ו-65 גוש, חודש אחרי כתב החשדות. אבל הסיבה העיקרית הייתה שנראה היה שהמדינה מתקדמת על מסלול של הצלחה, פגישות עם פוטין וטראמפ ושגשוג. התחושה הכללית כרגע של תקיעות, וכשאתה מוסיף אליה גם את הדבר הזה, וגם אתה מבין שאתה כבר מגיע לחסינות, באפריל נתניהו אמר שלא יהיה דבר כזה, זה כבר מקל משמעותי בגלגלים. אגב, הוא גם יצטרך לבקש חסינות כנראה תוך כדי מערכת הבחירות, וזה דבר מאוד משמעותי, זה לא איזה איום בעתיד, אלא משהו שהוא יצטרך לבקש אותו עכשיו. אמרת, תשמע, שאלת תמיד לגבי מנדלבליט, והאם את זה הוא רצה לזאת הוא ציפה. מנדלבליט ידע לפני שהוא נכנס לתפקיד,
ישנם בישראל שלושה תפקידים שאתה מסיים אותם בעוגמת נפש. ראש ממשלה, יועץ משפטי לממשלה ומאמן הנבחרת בכדורגל. אתה מסיים את שלושת התפקידים האלה כשאתה כמאמר החבר... זה מסר לביטחון הפנים. כשאתה על הפנים. עכשיו תראה, יש כאן נתון שאנחנו מתעלמים ממנו וצריך לחזור אליו, זו סוגיית החסינות. לא עבדה תקוותו של נתניהו לזכות בחסינות, וכל כך למה? משום שאם יש לו בלוק של 55 וחברי כנסת ערבים רבים לאורך השנים, וכעמדה עקרונית, מצביעים נגד הסרת חסינות ונגד מערכות האכיפה בכלל, ועמדתו של ליברמן ושל ישראל ביתנו. אני מזכיר לך, ליברמן סירב להצטרף ליוזמת כחול לבן, לחוקק חוק ולפיו ראש ממשלה לא יכול לכהן תחת כתב אישום. אילו הוא הצטרף לחקיקה הזו, ייתכן שכל הכינוס הערב היה הרבה יותר מצומצם. לכן אני אומר לך, נתניהו יחתור לחסינות, ולא מן הנמנע, אני אומר, לא מן הנמנע שהוא עוד יכול לזכות בחסינות. אבל חסינות, תקנו אותי אם אני טועה, חסינות הוא יכול לבקש רק מוועדת הכנסת. עדיין אין כזאת. ואין כזאת, ותהיה כזאת, אם יקרה, רק אחרי הבחירות הבאות. אם בהנחה שהולכים לבחירות, ועדת הכנסת תכונס לראשונות, בכלל תוקם לראשונה, בערך באזור אמצע מאי או תחילת חודש יוני. ואז אנשים פה לא זוכרים מה זה דיוני הסרת חסינות, כי 14 שנה לא היו. מדובר באחד האירועים, זה בין דרמה לפרסה לגרוטסקה שמתרחשים בכנסת. לא סתם לא התקיימו כאלה הרבה שנים, והחוק שונה כדי שזה יהיה יותר קשה לחבר כנסת לבקש בכלל את החסינות. אבל במידה שהדבר הזה קורה, מדובר בדיונים על דיונים. קצת דוגמה קצרה, יאיר פרץ היה חבר כנסת בש"ס, הוא הגיש עבודה אקדמית והעתיק אותה, אבל הוא העתיק אותה ממישהי, אז הוא כתב את זה בלשון נקבה. ככה עלו עליו. לא היה צריך פה איזה דיון, לא היה צריך פה אף אחד מדינה. הדיונים על הסרת חסינותו נערכו למעלה מחצי שנה. אין שום יסוד להנחה שהדיונים על הסרת חסינותו של נתניהו יערכו פחות מעט. אגב, אתה יודע שכחול לבן לא עצו באביליך כדי להבין לאן הולכים, הוא אמר להם זה פרסה ואין משפט וזה ייקח המון זמן. אבל להזכיר, מי שקבע את התקדים במקרה הזה זה היועץ המשפטי של הכנסת אייל ינון בעניין חיים כץ. הוא קבע שמי שיכולה לדון בחסינות זו רק ועדת הכנסת, כמובן שהיא מקימים אותה לאחר הקמת ממשלה, ולכן זה נותן לנתניהו, אני לא יודע אם תקווה, אולי גם תקווה, אבל בוודאי זה נותן לו אורך זמן לשחק על זמן.